אז אתם רוצים לדעת מה יש לי בתיק. זה המון דברים. יש לי כאן נעליים, כי אני יוצאת מהבית בלי נעליים לרכב, ואז אני מתלבשת. אז אלה הנעליים שיש לי עכשיו ברכב, הן משתנות. הבוסם שלי, שנל 5, מאז ומעולם, אני מאוד נאמנה. כשרציתי אותו פעם ראשונה, הייתי בת 16 או 16 וחצי, הייתי צריכה לעבוד כל הקיץ. והרווחתי מספיק כסף כדי לקנות לי בקבוקון קטן, ראשון של שנל 5. יש לי כאן את הקרם עיניים החדש שלנו, אוהבת את הפיתוח הזה מאוד, ומשתמשת בו במשך היום. גם על האיפור אני יכולה לרענן אותו. הנה הוא כאן איתי. החטיף שלי, כי אני כבר כמה חודשים ללא סוכר וללא גלוטן. משקפיים, משקפי ראייה. במשך תקופה ממש לא הודיתי בעניין. אחרי כמה פדיחות לכתוב וואטסאפים, לכתוב לאנשים הלא נכונים ולהתבלבל באותיות, ואז אתה אומר לעצמך, ואני אומרת לעצמי, אני לא מאמינה שאני כתבתי את זה, את צריכה משקפי ראייה. משקפי שמש, כי חייבים משקפי שמש, נכון? מאבדת אותם כל הזמן. התמונה הזו, אבא שלי, הילדים שלי, הנכדים. תהילים. יש לי הרגל פשוט לפתוח את התהילים ואיפה שיוצא. אני אומרת לעצמי, זה מה שאני צריכה עכשיו. למשל, עכשיו יש לי, זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. זה היום, נשמח. האיפור, אני מתאפרת ברכב. מה אין כאן? מברשות, שרלוט טילבורי, ג'ורג'יו אמני. הכל, הכל, יש כאן עולם שלם של איפור, כי אני מתאפרת ברכב. ויש כאן את הפיתוח הבא. הפיתוח הבא הולך איתי לכל מקום עד שהוא יוצא החוצה. זה עובר המון שינויים, המון שיפורים. זה הולך איתי ממש עד שזה נהיה שלכם.